ברוכים הבאים לעוד סרטון, חלק 3 אני חושבת שזה. אוקיי, אז בואו נתחיל בסרטון. לא נראה לי בדיוק חלק 3, סרטון חדש. זוכרים, אני כבר לא עושה סדרות ודברים כאלה. טוב, אז זה הבית, ובואו ניכנס. רגע, אני רק אראה לכם את המבנה. אוקיי, זה המבנה, ועכשיו אני אראה לכם את הבית. סיימתי לעצב, אני עדיין לא בטוחה שזה הכי טוב, אולי אני אעשה עוד כמה דברים, אבל זה בינתיים הבית. ככה, נכנסים, יש את כל... יש את כל זה, וזה, ככה. ככה נכנסים לטלוויזיה ולספה, ג'קוזי, פליפ, פליפ, פליפ. הרשימה. חדר קטן חמוד כזה. חדר השינה עם חדר עבודה ביחד ותראו. לילה טוב. שנייה, אנחנו נשען רגע ואז נחזור. אוקיי. זה סיום סרטון שלנו. זה מאוד קצר, אבל יאללה ביי. אין לי עדיין את הסלו מושן הזה של יאללה ביי, אבל טוב, ביי.